באהבה ובמילה טובה, מילים ולחן עוזי חיטמן, ביצוע חדש במיוחד לריקוד הזה של סגיב כהן, ריקוד מעגל, מתחילים ברגל ימין, ימין שמאל אחורה, ימין סיכול לפנים, לתוך המרכז ימין ומחיאות כף על הירכיים, שמאל ושייף הושטת הידיים, ממשיכים החוצה בקשת, מניפים את שמאל, שמאל לאחור, ימין וסיכול. ושמאל. ועכשיו, ממשיכים. ימין ונקודה, שמאל ונקודה, תוך הושטת הידיים. ימין, שמאל, ימין ושמאל. לפנים הושטת הידיים עם משקל ימינה, חזרה לשמאל, לאחור, שמאל, סיכול. סיבוב בשתיים, והכל מההתחלה. אחת לאחור, שלוש, ארבע, חמש ושש, שבע ושמונה. ימין, שמאל, ימין, שמאל, ימין ושמאל. אחת נקודה, שחת נקודה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, לפנים, לאחור, סיכול, סיבוב, שתיים. פה הסתיים החלק הראשון שחזר פעמיים, ואנחנו עוברים לחלק ב', זה צעדות תימניות, אבל הן מהירות, הן בסירות של שלוש. ימין, שתיים, שלוש, שמאל, שתיים, שלוש, הושט, משקל והושט, ויוצאים החוצה ברגל שמאל, שמאל, ימין ושמאל בקשת, על קו המעגל, נגיעה, הושטת הידיים, נגיעה ברגל ימין, לאחור וסיכול בימין, הנפת שמאל, והולכים אחורה, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, שמאל, והכל מתחיל מהנחלה, צעדות תימניות, צעדה, שתיים, שלוש, צעדה, שתיים, שלוש, משקל, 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 אחת, שתיים, שלוש, נקודה, לאחור, שתיים, שלוש, ארבע, הנף, שמאל, ימין, ושמאל, ימין, ושמאל. זה למעשה כל הריקוד, באהבה ובמילה טובה. כדי